שלום לכם. צה"ל ייאלץ בסופו של דבר לכבוש את כל רצועת עזה כדי למוטט את שלטון חמאס ולהשמיד את התשתיות הצבאיות שלו. כך מעריכים גורמים צבאיים בכירים. המלחמה ברצועה נמשכת במלוא עוזה, וכך גם הקרב הדיפלומטי מאחורי הקלעים על השאלה מי ישלוט ברצועה בתום המלחמה. ארצות הברית כבר הודיעה ליושב ראש הרשות מחמוד עבאס באופן הנחרץ ביותר כי הוא זה שינהל את הרצועה בתום המלחמה וישקם אותה בעזרת סיוע כספי מסיבי מהקהילה הבינלאומית ומדינות המפרץ. מחמוד עבאס מהסס, אך לא תהיה לו ברירה, אחרי שטען ב-2007 כי חמאס גזל מהרשות הפלסטינית בכוח את השליטה ברצועה באמצעות הפיכה צבאית אלימה. מחמוד עבאס מיהר עם זאת להציב תנאי מוקדם לארצות הברית כי הוא דורש ממנה לגבש מתווה מדיני שמכיר בכך שרצועת עזה והגדה הן יחידה גיאוגרפית אחת שמזרח ירושלים היא בירתה, ובזכותם של הפלסטינים להקים מדינה עצמאית. הוא דורש גם שישראל תסכים מראש למתווה הזה. הרחוב הפלסטיני שונא ומתעב את יושב ראש הרשות הפלסטינית. מרבית הציבור הפלסטיני רואה בו בוגד ועושה דברן של ישראל וארצות הברית. הסיבה העיקרית היא שיתוף הפעולה הביטחוני שקיים בין הרשות הפלסטינית לבין ישראל. ברחוב הפלסטיני טוענים כי מדובר בעסקה של מחמוד עבאס עם ישראל. הוא שומר על ביטחונה, ובתמורה היא מאפשרת לו ולמקורביו להנהיג משטר של שחיתות ומעילות בכספים. מעמדו של מחמוד עבאס ברחוב הפלסטיני נחלש מאוד. הפופולריות שלו הגיעה לשפל חסר תקדים. סקרי דעת קהל פלסטינים של המרכז הפלסטיני למדיניות שפועל מרמאללה מראים כי 80% מהציבור הפלסטיני דורשים את פרישתו המיידית של מחמוד עבאס מתפקידו. רוב הציבור רוצה שמרואן ברגותי, בכיר הפתח שמרצה עונש של 5 מאסרי עולם בכלא הישראלי, הוא יהיה היורש בתפקידו את מחמוד עבאס. לתושבי הרצועה יש חשבון ארוך עם מחמוד עבאס אשר התעמר בהם בשנים האחרונות. הוא מנע מאלפי פקידים של הרשות ברצועה לקבל משכורות במשך כמה חודשים, אחר כך קיצץ את המשכורות, הכריז על פנסיה כפויה לאלפי פקידים ומנע מתן אישורים לתושבי הרצועה להיכנס לישראל לקבלת טיפול רפואי דחוף. ארצות הברית רוצה שמחמוד עבאס יישאר וימשיך לשלוט. היא עדיין משלה את עצמה שניתן לממש בעזרתו את אופציית פתרון שתי המדינות. גם מדינות ערב המתונות כמו מצרים, ירדן ומדינות המפרץ מעוניינות בהישארותו של מחמוד עבאס בשלטון. הן רוצות בשמירה על יציבות משטריהן. מבחינת כל הגורמים האזוריים מחמוד עבאס הוא הרע במיעוטו. ישראל מתנגדת לכך שהרשות הפלסטינית תהיה זאת שתשלוט ברצועה לאחר המלחמה ומיטוט החמאס. מאז הטבח הנורא שחמאס עשה ב-7 באוקטובר ביישובי עוטף עזה ועד היום, מחמוד עבאס מסרב לגנות את הטבח הזה. גורם מדיני בכיר אומר כי האימור של ממשל ביידן על מחמוד עבאס הוא כמו אימור על סוס מת. העמדה הישראלית היא שברצועת עזה צריך לשלוט גוף פלסטיני שאיננו קשור לרשות הפלסטינית ולשחיתות שלה, שיהיה מקובל על האוכלוסייה העזתית. גורמים מדיניים בירושלים מסבירים כי הרשות הפלסטינית חלשה מאוד, היא איננה יכולה לשמור על הביטחון ברצועת עזה. היא איבדה את יכולותיה הביטחוניות ואיבדה את השומרון לטובת שליטה של קבוצות טרור של הג'יהאד האסלאמי וחמאס. בנוסף לכך היא משלמת משכורות חודשיות למחבלים, ומערכת החינוך שלה מסיתה נגד ישראל והיהודים. במצב הנוכחי כיצד היא תוכל לשלוט גם ברצועת עזה? זאת השאלה. זהו מצב מסוכן מאוד. בישראל חוששים שאם תחזור הרשות לשלוט ברצועה היא תאפשר לתנועת חמאס להשתקם תחת שלטונה מבלי לחדש את התשתית הצבאית שלה. מכאן המרחק כבר קצר לעבר המשך הפצת רעיונות חמאס דאעש בקרב הציבור הפלסטיני וביצוע פיגועים בחסות הרשות הפלסטינית. גם הכנסת כוחות בינלאומיים לרצועת עזה לנהל אותה היא מסוכנת מאוד. קונספציית הכוחות הבינלאומיים נכשלה. ראו מה קרה בדרום לבנון, כיצד נכשל כוח יוניפיל במשימתו. הוא לא הצליח ליישם את החלטת האו"ם 1701 שאוסרת על החיזבאללה לפעול מדרום לנהר הליטני. פעילי כוח רדואן הקימו בשנים האחרונות עשרות תצפיות על הגבול עם ישראל ומאיימים לכבוש חלקים בגליל. בקרב גורמים שונים הפועלים במזרח התיכון עולים שמות שונים לניהול רצועת עזה אחרי המלחמה, כמו מוחמד דחלן, בכיר הפתח לשעבר, סלאם פיאד שהיה ראש הממשלה הפלסטיני, או בכיר פתח נאסר אל-קידווה, אחיינו של יאסר ערפאת ושר החוץ הפלסטיני לשעבר.
בירושלים אומרים שמחמוד עבאס בן ה-88 חייב לפרוש בתפקידו ביחד עם החבורה שמקיפה אותו, ובמקומם צריכה לבוא הנהגה חדשה שתצטרך להוכיח את רצונה ויכולותיה להילחם ביעילות בטרור. רק אז ניתן אולי לדבר על תפקידה בניהול רצועת עזה. נראה שממשל ביידן טועה בהערכת המצב שלו. הרשות הפלסטינית זקוקה לרפורמות מקיפות כדי להתעשת. מחמוד עבאס יכול לפרוש ולקבל תפקיד כבוד כמו למשל נשיא אש"ף. הוא חייב לעזוב את רמאללה ולהצטרף לבניו ונכדיו שמתגוררים בקטר. אף אחד כאן לא יתגעגע אליו. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.